באחת השיחות שלי אצל המטפלת, שלחה אותי הביתה ואמרה לי, יש לך משימה. תעשי לעצמך ציר זמן. 1994 נולדתי. מה הלאה? וכשהתחלתי לרשום את זה, שנת 2000 התאבדות, שנת 2008 רצח, שנת 2011 הריון, שנת... ואשכרה שאלתי את עצמי, זאת את? זאת את שעברת את כל זה? נולדתי באוקראינה. אמא שלי נכנסה איתי להיריון בגיל 16 וחצי. להיות אמא היה לה מאוד קשה. סבא וסבתא שלי עלו לכאן לפנינו, ואמא שלי קיבלה החלטה שם באוקראינה שהיא לא יכולה להמשיך לחיות שם. ואת מגיעה לארץ. מגיעה לארץ. הייתי סביב גיל 4. תארי לי את היומיום. קודם כל לא הייתי בגן. בגלל שלא הייתה לי אזרחות, ואימא שלי ואני הגענו לכאן כתיירות, נשארתי אצל סבא וסבתא שלי, גדלתי אצלהם. באותו זמן, איך הקשר עם אימא שלך התנהל? לא היה אהבה, לא היה חיבור, לא הייתה איזושהי התנהלות של חיבוק ונשיקה. טיפה מטיילת איתי, טיפה מדברת איתי, לא הייתה גם במצב נפשי כדי לטפל בי. מה זאת אומרת? אני חושבת שהיא חוותה דיכאון אחרי לידה ואחרי כל העלייה לארץ. היא מהר מאוד הידרדרה לסמים, הידרדרה ליציאות כאלה ואחרות, היעלמויות שלה. עד שהיא בעצם התחילה מערכת יחסים, שבהתחלה הוא אמר שהוא יהודי, ואחרי שהיא כבר התאהבה ונכנסה לתוך המערכת יחסים, ברר לה שהוא ערבי, שחי בשכם. הם הכירו בינואר, בפברואר הם כבר התחתנו. וואו. עברתי איתה לשם. לשכם. לשכם. הייתי בת 5 וקצת. אני זוכרת שכביכול הייתי אטרקציה. כל הדודות וכולם היו כזה עליי. איזה בובה, איזה חמודה. מהר מאוד הפכתי מדוברת רוסית אחרי שבוע, שבועיים, לדוברת ערבית שוטפת. וואו. אהבת את זה? הרגשת שם טוב? לא. אמא שלי ממש הידרדרה. הם היו ביחד משתמשים בסמים. את גרה שם ביחד איתם ורואה כן. אותם משתמשים? כן. ראיתי בעצם את כל התהליך, את הכל. שהיא שמוטה על הרצפה או על הספה, שאני ניגשת אליה כדי לשאול משהו או לאכול, ואין עם מי לדבר. אז מה היית עושה? הייתי יורדת למטה לשחק. הרבה לבד. הרבה לבד. אחרי חודשיים, 3, שהייתי חיה שם ברציפות, סבתא שלי מחליטה שהיא מגיעה לקחת אותי. אבל בלי אימא. בלי אימא. אימא שלי באותם ימים הייתה כבר במצב, גם נפשי וגם עם ההתמכרות לסמים, על הפנים. מהר מאוד אימא שלי ניסתה להתאבד פעם ראשונה בשכם, וכשהיא שמעה את זה, סבתא שלי, אז היא משכה אותה לשם. פתאום היא חזרה, והייתי איתה לבד. אחרי כמה זמן? אחרי חודש שלא ראיתי אותה. פחדתי לעשות משהו שיאכזב אותה, ושפתאום עוד הפעם היא תלך, שעוד הפעם היא תעזוב. חשבתי שזה הרבה בגללי, שאולי אני לא טובה. את זוכרת את עצמך? את חושבת את הדברים האלה? חושבת, הרבה. חוששת מכל דבר שהיא מסתכלת עליי, הייתי מבינה מהמבט שלה שאולי אני לא בסדר. אם היא הייתה אומרת לי לא לזוז, אז לא זזה. אם היא הייתה אומרת לי לא לדבר, לא מדברת. היא הייתה משתמשת אז? היא הייתה משתמשת באותם ימים. בן זוג שלה עשה תאונה, ולקחו אותו לכלא. והיא חשבה שזהו. ששם נגמרו לה החיים. היא חתכה ורידים, שהייתי איתה בבית. ואחרי 3 שבועות, היא חתכה עוד הפעם את הורידים ביד השנייה. אמבטיה מלאה בדם ומכתב פרידה. סבא שלי חבש לה את היד, והיא הבטיחה שהיא לא תעשה את זה יותר. את מתארת אימא במצוקה מאוד גדולה. מאוד. ואת ילדה קטנה. מאוד, שלא מבינה מה קורה איתי. אף אחד לא נשאר איתי כדי להיות אחראי עליי או על אימא שלי. הולכים לעבודה, רגיל, ממשיכים שגרת חיים רגילה.
אז מה קרה? אני זוכרת את היום הזה בוודאות, בבהירות הכי גדולה שיש. הייתי בת שש, ממש שש ונגיעה. היא הכינה לי תה עם עוגיות, הושיבה אותי בסלון ואמרה לי לא להיכנס לחדר, והיא לא יוצאת, ולא יוצאת. אני לא מבינה מה קורה בכלל, כאילו בתוך הבית, כי יש דפיקות חזקות בדלת של הכניסה של הבית, ואני מפחדת, ואני מתחילה לזוז בתוך הבית, כאילו מהסלון לחדר, ובשנייה פתחתי את הדלת הזזה, והדבר שעמד מולי זה וטרינה ענקית של החלון שלה, שהיא פתוחה, פשוט. אני מהר הולכת לחלון, אני רואה את אמא שלי על הרצפה, ואני לא מבינה מה קורה. אני רק זוכרת שסבתא שלי מגיעה לקחת אותי, ומלבישה אותי בחליפה לבנה, שאימא שלי קנתה לי, ולוקחים אותי לבית חולים. אימא שלי מחוברת למיליון ואחת מכונות. סבתא שלי אומרת לי, תיפרדי ממנה. היא בוכה, אני בוכה. מה זה תיפרדי מאימא? כאילו, אני זוכרת שנשקתי אותה, נשיקה וזהו, ויצאתי מהחדר. הוציאו אותי מהר מהחדר. בבוקר שהתעוררתי, כבר היו מלא אנשים בבית, ועובדת סוציאלית אחת שמדברת איתי, ולוקחת אותי לגן. זאת הייתה פעם ראשונה שלך בגן? פעם ראשונה בגן. שכחתי ממנה, כאילו מהפרידה הזאת, זה לא היה לי איזושהי תמונה קשה שראיתי, שנפרדתי ממנה, כי נפרדתי ממנה כמה פעמים. נפל לי האסימון אחרי כמה ימים, כשהתחילו לקחת ילדים מהגן, ואימהות באות לקחת את הילדים. מתי תורי יגיע? מתי כאילו אימא שלי תגיע? מי היה האדם הכי קרוב אלייך אז? דוד שלי, שזה אח של אימא שלי. הוא לאותם ימים כן דיבר עברית, אז הוא היה לוקח אותי לגן, מדבר עם הגננות, מדבר איתי למשל ואומר לי, תציגי לי את חברים שלך. ובאיזשהו יום בעיר, הוא יצא למסיבה עם חברים, וטעות בזיהוי, והוא נרצח. וואו. כן. עוד אובדן. עוד אובדן. עוד חלק דומיננטי מהחיים שלי נתלש. הייתי בת 13, 12. אני מתחילה להתבגר, הייתי אלימה. מישהו היה מדבר אליי או משהו, אז הייתי יכולה לתת מכות. לא לתת לעצמי עוד הפעם להיות חלשה או תלושה או נשלטת. להגן על עצמי, אף אחד יותר לא יזיק לך. ובגיל 15-16? מכניסים אותי לפנימיה שרחוקה בכלל, שנות אור, מכל מה שאני מכירה. זאת בעצם הייתה פנימיה לנערות בסיכון. נערות בסיכון, כן. איזה חיים ארורים. כאילו לא מספיק מה שעברתי. עכשיו גם אני צריכה להתמודד כאילו עם הסיפור הזה. באותם ימים אני שואלת את עצמי, אולי לא הייתי צריכה להיוולד. אולי אמא שלי עשתה טעות שהביאה אותי לעולם. בתור ילדה הסתכלתי כאילו על התמונות שלה לפני, והיא בחורה יפהפייה וצוחקת, ופתאום מספרים לי שאחרי שאני נולדתי, התחילו צרות. אחרי שאני נולדתי, היא הפכה להיות אחרת. אחרי שאני נולדתי, היא דרדרה לסמים. אולי זה אשמתי, אולי זאת אני. ואני מבינה שאולי טוב לך לא להיות. ואני מחליטה לקחת כדורים עם תמונה של אמא שלי, ושאני מכוונת להגיע אליה. ואחת המדריכות מוצאת אותי, ולוקחים אותי לבית חולים. מה היה מצבך? הגעתי עדיין שהכדורים עוד לא התחילו לפעול, עוד לא קרה כלום. איך מתרוממים ממקום כזה? אני חושבת שכשראיתי את סבתא שלי, מגיעה אליי לשם ואומרת לי, אל תחזרי אותי לזה שוב. אני משתחררת מהבית חולים אחרי שבועיים וקצת. החזירו אותי לסבא וסבא שלי.
מתחילה להסתובב בחברה שמזכירה לסבתא שלי הרבה את החברה של אמא שלי. השתמשת בסמים? לא. פחדתי שאם אני אפתח פתח קטן, יש סיכוי שאני אהיה כאילו אותו דבר. לא רציתי. פחדתי מאוד להגיע לשם. אחד הערבים שאנחנו יוצאים, אני וחברות, פתאום אני רואה בחור שלא מתעניין בי. התחלתי איתו, ואז אני והוא קבענו. ואחרי הפגישה הזאת, פגישה ראשונה, הפכנו להיות זוג. אחרי 4 חודשים, איחור במחזור, הולכת לרופא נשים, והוא אומר לי, את בהיריון? אני לא מאמינה בכלל. פחדתי שאם אני אספר לסבתא שלי, מה יהיה? כאילו, מה יגידו עליי? איך אני נקלעתי לסיטואציה הזאת? את חוזרת כמו בבושקה? מוציאים ממישהי אחת, עוד אחת כזאת? איך את עושה את זה? הבנתי מהר מאוד שאם אני עושה הפלה, אני נכנסת למצב נפשי לא טוב, אני לא אצליח לשאת בזה, ואני נכנסת לזה בכל הכוח, ואני אוכיח לכולם שגם בגיל 17 אני אהיה אימא הכי טובה שאפשר להיות. לא היית מדוכדכת? בכלל לא. הרגשתי שזכיתי בכל הקופה. הבנתי בוודאות שאם אני עכשיו ממשיכה את ההיריון הזה, אני לא אצליח לגעת בסמים, אני לא אצליח לגעת באלכוהול, אפרד מכל החברה הזאת. זהו. ומשם הפכנו להיות משפחה. כשהייתי עם 3 ילדים, בת כמה היית? הייתי בת 22. בהיריון השלישי, אחרי שילדתי את הקטן שלי, הבנתי שמשהו לא בסדר. איתי. אני מרגישה שאין לי כוח לקום אליו, שבא לי להשאיר אותו אצל סבא וסבתא שלי, ולא בא לי לגדל את הילד הזה בכלל. קוראים לזה דיכאון אחרי לידה? פחדת מהמילים האלה, דיכאון אחרי לידה? פחדתי שאם אני לא מוציאה את עצמי עכשיו מהסיטואציה הזאת, תסיימי בדיוק ככה, תעשי בדיוק את מה שהיא עשתה. שהילדים שלי יסתכלו על העבר שלהם ויצטרכו להתמודד עם מה שאני עברתי. לא, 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 אני לא אתן לזה לקרות. לא. פנית לטיפול? כן. פתאום נפתח פצע. פתאום הבנתי שבמשך כל הזמן הזה בכלל לא סלחתי לאמא שלי על מה שהיא עשתה. איך כאילו, אוקיי, סבבה, כאב לך, היית כאילו בתוך כל הדיכאון, אין בעיה. אבל אני חושבת על הילדים שלי בבית, אני חושבת על סבא וסבתא שלי בבית. איך כאילו, זה לא מה שחשבת. שהבת שלי הייתה למשל בת 6, שהסתכלתי עליה ואמרתי, כמה הילדה הזאת זקוקה לאמא שלה, ואני מגלגלת את עצמי לילדה הזאת, בת 6 וקצת, שעולה לכיתה א', וזה ללא אמא. מה שלומך היום? היום בסדר. היום יותר מבסדר. אנחנו מגדלים 3 ילדים מהממים. איזה מינים את? אני חושבת שאני אמא מהממת. דאגתי לפצות בכל מה שלי לא היה, דאגתי לפצות איתם. שהם ירגישו מה זה אהבה. אני מאוד גאה בעצמי היום. מהבן אדם שאני, תראי אותך היום. כאילו, שיניתי את הסיפור שלי.